אני סתם, כאילו, אחד המיטוי בכלל אפס. אוקיי, אבל בואו תמשיך את זה. כן, השאלה שלי היא שאלה יותר... כן, אוקיי. של צורת התפיסה של כאלה דברים. אתה אמרנו שאתה אמרת שיש 1 ו-0, שהם ההפכים בעצם. כן. השאלה היא א', מה זה מינוס 1 אם ככה? וב', זאת אומרת... יש הרבה הפכים, גם שולחן זה הפוך מכיסא בצורה כלשהי. עכשיו, בדיוק. אבל זה לא השורש של ההפך. לכן, אם אני לוקח את השולחן ואת היפוכו של השולחן, ההיפוך יכול להיות גם היפוך של כל אחת מתכונות השולחן, זה גם ההפך של השולחן. כל מה ששונה מהשולחן, מבחינתי הוא הפוך מהשולחן. כל ישות שהיא לא שולחן, מבחינתי שולחן צהוב הוא לא שולחן, זה גם סוג של אשך. אני אענה לך, אז תסתכל... אז בעצם... בוא נסתכל שנייה על מינוס... אתה מדבר על אחדות הפכים. אתה מדבר על אחדות היש והאם. אחדות הפכים פירושו... וכל שאר הדברים שבעולם. אחדות הפכים פירושו אחדות כל הדברים שבעולם, והפכים זה ההקצנה של אחדות כל שאר הדברים. תסתכל, אם אנחנו ניקח את האחד ואת המינוס אחד, מה מבטא אחד? כאילו, נגיד ניקח אחד מול מינוס אחד, וניקח אחד מול אפס. המינוס אחד מבטא את ההיעדר של האחד, נכון? לא בדיוק. לא. לא, אתה עובר אחד, אתה מעליף... אפס מבטא את ההיעדר של האחד. כן, כן. כשיש לך רק... לא, מה זה מינוס אחד? כאילו, תיקח את... כאילו, זה היעדר הפוך. כאילו, זה אותו דבר בהיעדר. מינוס אחד מניח קיומה של ישות עצמאית, שהיא נקראת מינוס אחד. לא, זה דרך לתאר, לא משנה, זה דרך לתאר. אתה לוקח את האחד, ואתה אומר, כאילו, קח אחד, כאילו, תעשה היעדר בעוצמה 1, בסדר? כאילו, 0 בעוצמה 1, 0 בעוצמה 2. כאילו, זה לא סתם, הוא לא סתם אין לו כסף, אין לו כסף בעוצמה 1, אין לו כסף בעוצמה 2, אין לו כסף בעוצמה 3. זאת אומרת שאתה יכול... זה בסופו של דבר מינוס זה היעדר, ופלוס זה יש, זה יש. הפלוס והמינוס יש לך פה שני הפכים. שהפלוס והמינוס זה אותו דבר. אתה יכול להגיד שהיש זה הפלוס, והמינוס זה נגיד. אבל זו באמת, זה בדיוק שורש השאלה שלי, אם אתה מדבר על שורשים. האם המינוס הוא היעדר, או המינוס הוא ישות עצמאית הסותרת את הישות המקורית? אז התשובה היא שאני אפילו לא מנסה להבין את מה שאתה אומר, כי זה לא באמת משנה, נסביר לך למה לא. כשאני אומר שההפכים הם אחד, אני מתכוון לומר אפילו ההפכים הם אחד. מבחינתי, הכל אחד. המקום, הזמן, הצורה, השונה, הלא שונה, המינוס, הפלוס, מה שאתה רוצה תכניס פנימה, ואפילו אם זה הפוך, זה אחד. בשפה פילוסופית, השאלה שלי, האם הגישה שלך היא מוניסטית או דואליסטית? לא זאת ולא זאת, לא יודע. אין לי מושג. תסביר, תסביר את הגישה. הדעה, הנה, לתשובה, תשובה, תשובה, הנה. במקרה עניתי לך, נכון? היא לא זאת ולא זאת. במקרה זה נכון. למה היא לא זאת ולא זאת? כי גם זאת וגם זאת בו זמנית. אם אתה חושב שיש הבדל בין זה לזה, אז לא הבנת את הגישה שלי. ראיתי זה פשוט. אני הגישה השלישית, אני הגישה שמחוץ לכל הגישות. אני הגישה שאומרת שתיקח את כל הגישות, ואני מסכים עם כולם בו זמנית. וגם חושב בו זמנית שכולם לא צודקים. ואני אדבר ברצינות. כי אני אומר לך שאם אתה תעמיק מה השורש של הגישה הזאת, מה השורש של הגישה הזאת, תגלה בכלל גישה שלישית שהיא הגישה שלי. כנה לגבי, אתה עכשיו הצגת שתי דעות מנוגדות, או שתי דעות מקבילות? מנוגדות, הצגת? אתה זרקת שני שמות מנוגדים? זה יכולה מנוגדות. אז זה אומר שאף אחת מהן לא שלי. אני נמצא בחיבור של המנוגדות. החיבור שלנו זה גישה שלישית, או שזה... זה הגישה שכוללת את כל הגישות. לא, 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 זה שלישי שהיא תמיד בשני המקומות בו זמנית. יש גישה אחרת שהיא מחוץ לכל הגישות, שהיא תמיד בכל המקומות בו זמנית. שאתה בכל רגע חווה גם את זה וגם את זה, גם את זה וגם את זה, את הכל בו זמני. ואם אתה תשב, אחר כך אפשר לתת דוגמה, נגיד. תן דוגמה עכשיו, אחר כך. עכשיו, יאללה, סדר, כן. נגיד לך גם מה ניתן דוגמה, אנחנו ניקח את שתי הגישות שהצגת, אתה תסביר מה אומרת גישה אחת, אתה תסביר מה אומרת גישה אחרת, ואז נעשה שאלת היגיון למה שתי הגישות אומרות את אותו דבר, כדי שיהיה לי זמן שנייה לחשוב, ואז אני אסביר לך למה אומרות את אותו דבר. בסדר? כאילו, אתה תראה שבסוף זה בכלל אותו דבר, ואז אתה לא תופס, ואז אתה תתבייש שבכלל שאלתי אם זה עוזק, כי זה אותו דבר בכלל. סתם, אתה לא תתבייש, אתה כאילו תבין, זה הכוונה. אבל אם תתפס, זה גם בסדר. כן, סתם, כן. מה רצית להגיד את זה? להגיד איזה משהו ש... אתה רגע, אתה בינתיים בשנייה, תנסה להגדיר את הגישה הזאת ולהגדיר את הגישה הזאת. מה שאני הגעתי אליו, ודרך אגב, תתבייש הוא היה במקום, כי בתכלס מתביישים. שבאדם כאילו קולט כמה טיפש הוא היה קודם, וזה באמת מתבייש, אבל מול עצמו, כאילו. כאילו מה, לא, כאילו הבנתי את זה, ועוד חשבתי שאני זה, אבל לא קלטתי שזה אחד בכלל.
אבל בסדר, כן. זה לא היה סתם, אתה תתבייש שזה יש לו מהות, ודרך אגב זה הגיהנום. זה פרספקטיבה של גיהנום, כי הבושה זה סוג של גיהנום, כאילו שהוא כאילו מתבייש מעצמו, כאילו אומר, כאילו איך, איך הייתי, כמו שאתה סיפרת לנו. ויש את זה דרך אגב, בהבחנות, אבל כן. כן, כן, מה אתה רוצה להגיד? שמה שאני הבנתי, אחד ההבנות שלי היו אחת מהן הייתה שבעצם אפילו המחשבה שלי, שאומר 1, 0, מינוס 1, כל זה הגדרות בכלל. שורות שונות של תשובות של משהו. שאני אומר אפילו, הדבר, המחשבה הכי קטנה שלי, או משהו זה, זה היש, כאילו, המקום שלהם, של כל הדברים שלהם, זה בסופו של דבר הגעתי ליש, למשהו שהוא זה, זהו. אז אתה שואל אותי מי אמר שזה אין. עכשיו איפה אין פה? אני מאוד פשוט. אתה לא הבנת את עצמך עד הסוף. הוא, מה הוא אומר? הוא אומר שכשהוא חקר את כל הדברים, אז הוא הגיע בסוף ליש כלשהו, ואז הוא אומר, למה אתה קורא לזה אין? נכון? זה לא אין. לא, לא אמרתי שאתה קורא לזה אין. הוא אומר, איפה אין פה? איפה אין פה? אני אומר אין, אני אומר אין, שוב פעם, אני אומר אין, אני מדבר על אין. על הכלום. על הכלום שאני יודע שאני אומר אותו, ואני אפילו לא מבין אותו אפילו. בסדר, כי הוא כלום, אתה יכול להגיד עליו משהו. בדיוק. נכון, נכון. אז אני אומר, זה משהו מאוד מצומצם אליו. רגע, אז בוא נסביר את השאלה עוד פעם, תגיד אם הסברתי את השאלה שלך נכון. אתה שואל, הוא לקח את כל המילים וזה, ובדק שבסוף זה עשוי מאיזה חומר אחד. בסדר, ואז הוא אומר, אבל איך הגעתם לכלום? נכון, זאת השאלה? הבנתי שיש. זאת השאלה, אבל נכון? שיש, זהו, זהו שהגעתי. שיש, בסדר. אתה אומר, למה אנחנו, איך הגענו לכלום? למה מדברים על אין בכלל? כן, מישהו יודע לענות לו? נו, זה לא מסובך. רק כשאתה אומר יש, אז חייב להיות אין. לא, זה מבחינת הצמצום של המילים, זה ברור. לא, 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 הוא אומר, בוא נניח שבסוף, נגיד שהוא גם ייקח את היש והאין, ואז הוא יגיע ליש אחר שעושה את היש והאין. כן. אז היש הגדול הזה, יש את האין שלו, ברמה שלו. לא, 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 נניח לא, אבל הוא משהו מפספס בסיפור. לא, נגיד שאין, נגיד שהוא יקרא לך החיבור של היש והאין. בסדר, אבל הוא עדיין אומר, למה אתה מגדיר? איפה נכנס פה לחוויה הכלום? איפה נכנס פה לחוויה ההיעדר של כל הדברים? אני מבין שזה היה כל צורות בראש שלי שזה... שבסוף זה עשוי מאיזה דבר אחד. כי היש הוא דבר שאתה מגדיר אותו. לא, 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 אתה לא עונה לו. אתה אומר נכון. אתה אומר נכון, אבל הוא אומר, בוא נניח שהיש הזה הוא בלתי מוגדר. כן. בסדר? אני אגיד לך, אני מסכים איתך, אני רק אומר לך. אבל הוא לא יכול להגיד ולהגיד. תקשיב, בשפה המילית שהוא מדבר איתה, אני חייב להגיד יש. אין לנו ברירה. חייב להגיד, אבל הוא אומר לך, תקשיב, תחשוב שאני מדבר על ה-X, הבלתי מוגדר. מה אותו דבר? אם ככה, מה שהוא מדבר עליו וה-N זה אותו דבר. יפה, תסביר לו למה. למה? הוא לא מבין למה, כי הוא לא הבין את עצמו באמת. אז הוא יסביר לך. אם אתה אומר, זה משהו... אתה תשאל אותו מה זה N, תשאל אותו מה הוא הבין, ואז תראה זה אותו דבר. זה השיטה. מאוד פשוט. אני אשאל אותו? לא, הוא אשאל אותך. אתה הבנת מה אמרתי לך בלוגיקה? לא. תשאל אותו, תגיד לו, תגדיר לי מה זה יש. ומהגדרה של יש, נגדיר מה זה אין. ועכשיו תגדיר, ואחר תשאל אותו, זאת אומרת, אז הבנו מה זה לפי דבריו אין. עכשיו תשאל אותו אחר כך, אוקיי, מה הבנת? תגדיר לי את אותה ישות שהיא המעוות הכל. עכשיו תעשה מצאת ההבדלים בין ההגדרה שלו לאין, לבין ההגדרה שלו לדבר שמעוות הכל, ותראה זה אותו דבר. אז הנה, אתה תעשה את זה. אתה הבנת? אני לא יודע לענות לו. אז איך כבר הגעת לזה? לא, אני אגיד לך למה אני לא יכול לענות. רגע, אבל אתה הבנת את הלוגיקה שלו, פשוט לא הבין מה הוא אמר. שאני אומר, שהוא אומר לי עכשיו, תגיד לי, תגדר לי מה יש. מה זה ישנו? איך יש שאלה? אין מה להגיד. תשיד, יש פה יד. יש יד, נכון? יש יד. יש משהו. יש צהובה בראש שלי. בסדר, יד. אוקיי, עכשיו. אתה מסכים איתי? פה יש יד פה עכשיו? לא, נכון? לא. עכשיו אתה חווה הבדל בין יש יד לאין יד, נכון? נכון. זאת אומרת, אתה בחווה שלך, יש לך דבר יש ויש לך דבר אין. נכון. תגדיר לי מה זה נקרא אצלך אין ומה זה נקרא אצלך יש. כאילו, אוקיי, יא, אוקיי, כי אתה אוקיי. מסכים, תקשיב, שנייה, תקשיב, תקשיב. נגיד, תלך לדוגמה, פה יש יד ויש היעדר של יד, כאילו אין יד, נכון? עכשיו, שניהם זה מיוחסות למשהו, כאילו, זה היש הוא ביחס ליש המוחלט והאין המוחלט, ואז אתה אומר, מהאין אנחנו נגיד שאין יד ואין פיל ואין זה, ומהיש אנחנו נגיד שיש קיר ויש ויש ויש, נכון? אבל מה זה אותו יש? זאת אומרת שגם אתה מסכים שיש דבר כזה אין.
מה זה אין בעיניך? אבל אני מבין, אוקיי. מה זה אין? תגדיר לי מה זה. אני אומר אותו. כי אם אתה לא מסוגל להגדיר לי מה זה אין, אז לא יכול להיות שאתה מבדיל בין יש לד לאין יד. אז אוקיי. אז אם אני, כשאני בא ואומר מה זה אין, אז אני מבין שזה משהו שהוא, קודם כל אני מבין שזה משהו שהוא מצומצם. אני כבר הבנתי שזה מצומצם. עוד פעם, עוד פעם. זה משהו שהוא מצומצם. כי האין שאני מתכוון, אתה יכול להגיד לי אין ויש, אבל זה עדיין כל, אני מרגיש שזה עדיין מתוך צורה. מה שאני רואה זה עדיין מתוך צורה. זאת אומרת, אתה רואה ליד פה. אז יש צורה אחרת במקומה, עדיין יש קומה. לא, אבל יד אין. אז יד אין. אז תסביר לי מה זה אין. אתה יכול להסביר לי גם בשלילה. תסביר לי מה זה יש. בסדר? ואז, אבל תזכור, שמה שאתה מגדיר יש, זה אומר שההפך שלו זה אין. בסדר? אין לי בעיה, תגדיר לי מה זה יש, אבל אז תזכור שההפך שלו זה אין. זה הגדרה של היש. אבל תזכור, בעצם שאתה מגדיר את היש, אתה בעצם גם מגדיר בשאלה שלא תאין, כי אתה אומר, קשה לי להגדיר מה זה אין. אז תגדיר לי מה זה יש. אבל תזכור שכל מה שלא נכנס להגדרה הזאת, הוא לא קיים מבחינתך. באופן מוחלט לא קיים מבחינתך. לא קיים, לא יהיה קיים, מה זה. אוקיי, היש. יש לי איזה סוג של הבנה שאני כדאי אולי עדיין רפנתי אותה, אבל בוא נהיה לך מה שאלה. בוא נהיה לך דוגמה להגדרה, כן. דבר שאפשר לחשוב עליו. כן, משהו פשוט, לא, זה ש... מה זה יחדם? איך נדע אם דבר הוא ישנו או אין אינו? על ידי שני, נגיד, יש את השאלה האם אפשר להוכיח שאין אלוהים. אז אומרים אי אפשר להוכיח שאין אלוהים, כי אי אפשר להוכיח שאין משהו. אבל אם אנחנו נגדיר מה זה אלוהים, ונגדיר מה זה אין אינו, והגדרות יתאמו, אז הוכחנו שאין אלוהים. זאת אומרת, אפשר להוכיח שאין, רק אם במקרה ההגדרה של האין וההגדרה של אלוהים תהיה זהה. ואם היא לא תהיה זהה, זה אומר שהוכחנו שיש, נגיד. או שאולי יש, אבל אז הוא כבר לא ממש אלוהים, כולה ראשון. אבל בעיקרון, בוא תסביר לי מה זה אין. מבחינתך מה זה אין? מה זה אין? זה משהו שלא נמצא. לא נמצא, זה לא נמצא, איך לדעת אם זה נמצא או לא? איפה זה נמצא? יכול להיות שיש פה פיל שאתה לא רואה אותו. באופן... מה שאלתי? אם יכול להיות שיש פה פיל שאתה לא רואה אותו. יכול להיות. יכול להיות. יכול להיות שאין פה פיל שאתה לא רואה אותו. יכול להיות שיש פה פיל שאתה לא רואה אותו. יכול להיות שיש פה גלרדה שאני לא רואה אותו. האם יש פה פיל דמיוני? לא. לא. לא, שנייה. האם יש פה פיל? לא. לא, האם יש פה פיל דמיוני? אולי. אולי. מה זה דמיוני? פיל שקוף, יש פה. אולי. יש משהו שאין פה? יש משהו שאין פה? אז הכל יש פה. אני אגיד לך מה אין פה. אגיד לך מה אין פה? אין פה כלום. אין פה כלום. מה זה כלום? כלום. כלום אין פה. מה שאתה רוצה, יש פה פיל, דמיוני, מה שאתה רוצה, אבל כלום אין פה. מה זה כלום? כלום זה הדבר שלא תופס מקום וזמן. אוקיי? אם הוא לא נמצא בשום מקום, והוא לא נמצא בשום זמן, מבחינה אובייקטיבית, אז הוא לא נמצא. כן, אבל הכלום שאני תפסתי לו זה כלום ריק. זה היש, אבל בלי, אתה מבין את הקטע הזה? אני לא נולדתי אתמול, ברור, אני תמיד מסביר את זה. אתה, מבחינתך, כלום זה מקום ריק. בדיוק. אבל זה לא כלום. הוא הגיע למסקנה, הוא אומר, בוא נוריד את כל הצורות, נגיע למקום ריק. אבל מקום ריק זה עדיין, יש לנו מקום ריק, ואפילו גם זמן נוסיף לו. לא דיברתי על זה, זה שאתה מדבר עליו, לנקות הכל ביצור בכלום? לא. אז קיבלת מקום ריק, אז קיבלת מקום ריק, זה לא פעולה מורכבת כך, תעצום את העיניים, דמיין הכל שחור, קיבלת מקום ריק. נכון. כן, אבל מקום ריק זה עדיין לא כלום, זה עדיין מקום ריק. נכון. נכון? אז אני עדיין... אז עדיין יש לנו שתי צורות של מקום וזמן. נגיד לנו רק מקום אפילו, יש לנו נקודה ונקודה, נכון? מה זה מקום? שם יש כלום, ופה יש, נגיד, פה יש מקום שחור ופה מקום שחור. פה אין שום דבר, פה אין שום דבר, נכון? אבל זה עדיין שתיים, ימין, שמאל. וממה זה, ומה, ואם תוריד את הצורה של הימין ושמאל, מה תקבל? עדיין יש. אם תוריד את הצורה של המקום, אם תוריד את הצורה של הימין ושמאל. אתה ניקית את הכל, ונשאר לך, נגיד, רק מקום, אפילו לא נכניס את הזמן, בסדר? למרות שכל דבר שאני מדבר איתו זה תמיד כולל זמן, כי כשאמרו למין ושמאל, בעצם אמרתי לו שיהיה זמן של ימין ושמאל. אבל בשביל המין, זה לא נגיד לו בוא תוריד את הצורה, נגיד לו מקום זה צורה וזמן זה צורה, בוא תוריד אותם. בוא נדבר נגיד רק על מקום. מה ניקח מקום, בסדר? נגיד שיש לך מקום, אתה, נגיד שעכשיו נגיד נשים אותך בחלל החיצון, אוקיי. ונגיד אפילו
עכשיו, אז אתה יש אני ולא אני, זה שניים, נכון? דוגמה, אבל בוא נגיד גם נוריד אותך. נוריד אותך, נוריד הכל, יש לך רק מקום ריק. בסדר? עכשיו, מה זה מקום ריק? זאת אומרת, זה מקום אחד, זה מקום אחר. יש לך חוויה של מקום, אתה חווה מקום. נכון? יש לך מקום, אותו מקום, נגיד, ניקח דילית לכל מה שיש בעולם, נעשה קונטרול A, דילית, מחקנו, אין שום דבר, בסדר? מה נשאר לנו? מקום ריק. יש מקום ריק. מה זה מקום ריק? מקום ריק זה ישות אחת? כן, נכון? מקום אחד ריק, נכון? מקום ריק. אבל מקום ריק זה אין סוף נקודות. נכון. נכון. אז הנקודות זה גם צורות. זה צורה אחת של מקום, וזה צורה אחת של... במקרה נכון. אותו צבע. אבל זה צורה אחת, זה צורה אחת, כי זה כל אחד חוויית נכון, מקום אחרת. נקודה. כי זה כל אחד חוויית מקום אחרת. זה אתה חווה ימין, זה אתה חווה שמאל, זה אתה חווה למעלה, זה אתה חווה למטה. האזור ההוא זה ימין ימין, זה ימין רחוק, זה ימין זה, אוקיי? זה עדיין צורות שונות. נכון. אז אם תוריד את החוויה של המקום, מה קיבלת? כאילו בוא תנסה לחשוב, מה יש מחוץ למקום, תבין אותי? אתה אמרת, מחוץ לכל הצורות יש מקום. ריק. אוקיי. יש, מחוץ לכל הצורות, אם נמחק את כל הצורות, קיבלנו מקום ריק, אבל מה יש? אבל המקום הריק עצמו הוא גם מלא צורות, גם מקום זה צורה, המקום עצמו הוא צורה. צורה של ימין, צורה של שמאל, צורה של קדימה, אחורה, צורה של מרחב. אוקיי. אם לא היה הבדל בין ימין לשמאל, היה מקום? לא. לא. אם לא היה שום הבדל, אז אין דבר כזה מקום. אבל ימין ושמאל זה הגדרות, אז אני אומר את ההגדרות. נכון, תוריד, בוא נגיד שנוריד את ההגדרה של ימין ושמאל. עכשיו, אתה לא יכול להגיד נשאר מקום ריק, כי המקום עשוי מההגדרות של ימין ושמאל. אז אני אבטל, אם אני... מה ביטלת? את ה... המקום עצמו עשוי גם מההגדרות, של... המקום עצמו גם עשוי מההגדרות. המקום עשוי עצמו עם ההגדרות, זה לא שאני מרגיש. של מה? מההגדרות, לא של צורות. של יש בהם. שנייה, המקום עצמו לא עשוי מההגדרות של צורות. המקום עצמו, הוא עשוי מההגדרות של צורות, אבל לא צורות שולחן כיסא, הוא עשוי מההגדרה של למעלה למטה. פה יש למעלה, פה יש למטה. נכון. שם אין למטה, שם יש... פה יש למעלה, פה יש למטה, זה גם צורות. זה הגדרות. אם תוריד את הצורות של המקום, תוריד את הלמעלה ולמטה, ימין לשמאל לקדימה אחורה, מה נשאר? כלום. זהו. אבל כלום, כלום. כאילו, כי אפילו מקום אין לך. אתה הבנת את זה? תעשה אותו דבר על הזמן, לפני אחרי, גם כן קיבלת כלום, ואז הגעת לישות אחת, תוריד את העבר ועתיד, גם כן לא קיבלת שום דבר. כאילו קיבלת את השום דבר. אם אני מוריד את כל ההגדרות, כל הדברים האלה שאתה מדבר עליהם, הווה, עתיד, ימין, השמאל, נפלת, אתה מוציא את הכל, זאת לפה, אני בריק. נכון. אבל הריק הזה הוא לא מקום ריק. לא, לא, ריק הכוונה... היעדר מוחלט. הדבר שאתה לא יכול לחשוב עליו, כי אין לו שום משמעות, אין לו שום דבר, נכון? נכון, אבל זה הדבר שממנו עשוי הכל. כי הוא מחוץ לכל הצורות. אתה אומר שהוא בחוויה של רק יש. ושזה לא אומר שזה בחוויה של יש. כי אתה לא מסוגל לחוות את האין. נכון. אני מבין אותך, כי זה אומר שעוד לא הורדת את הצורה האחרונה של המקום והזמן, בראש שלך. כאילו, אתה נגיד מסוגל עכשיו ללכת ברחוב, ולחוות שאתה הולך באותו מקום, נכון? אתה כאילו מסוגל לדמיין, שהורדת את הכל, ואתה כאילו באותו מקום, אתה כאילו מסוגל לחוות את זה, נגיד. נגיד שאתה מסוגל, נגיד עכשיו יכול לדמיין שאתה במקום אחר. או אם ממש תרצה, אתה מסוגל כאילו לחוות שאתה כאילו נמצא באותו מקום תמיד, דומה. נגיד במקום ריק. אבל אתה לא מסוגל לחוות שאתה לא נמצא בשום מקום. נכון. אז אם אתה תעמיק עוד, ואיך אתה חווה את החוויה שאתה נמצא במקום ריק, על ידי שאתה עושה את לצלך הדמיון מודרך, אתה כאילו מדמיין את הכל ריק, אתה כאילו מסתכל כאילו, אתה אומר, אם נורד את כל הצורות, אם נורד את כל הצורות, יש לנו רק ספייס ענק. כאילו שם זה אחד, פה זה אחר. אבל אם תוריד את השם ופה, אז אני לא נמצא בשום מקום. זה מה שאני אומר, צריך... שורך שם המוגדר, זה סיבה לא מוגדר הזה. אבל אני מסביר איך נוגעים בו, יש אתה מוריד את המוגדר. אבל הבנת איך הגענו לכלום? הגענו לכלום? לא, אני הבנת. לא, לא, כי שאלת איך הגענו לכלום. שאלת איך הגענו לכלום, נכון שאלת? הבנתי, זה כמו שהכלום זה לא מוגדר. כן, שבפרספקטיבה מסוימת, אם נסבך את זה, הוא גם מוגדר. יש לו הפך. הוא מוגדר על ידי השלילה שלו. המוגדר, זה ההפך של הלא מוגדר. זה מה שמעבר אותו. הלא מוגדר,
ההפך שלו זה המוגדר, גם הוא יש לו הפך. והכי לא מוגדר זה ששניהם זה אחד. זה הכלום האמיתי. זה החיבור של היש והאין. אתה גילית שזה גם אין. והאין והזה וזה וזה, בסוף בסוף בסוף, זה דבר שאין בו שום הגדרה, שום הבדל, יש, אין, זה, זה אותו דבר. זה גם יש וגם אין, וזה אחד ממש. אבל עדיין זה לבוש ופנימי וזה, אבל בסוף תמיד שזה באמת אחד, שהלבוש הוא גם, הוא גם עצמו, גם ישנו וגם איננו, הוא עצמו. הלבוש איננו, הלבוש עצמו איננו, וגם הכלום ישנו. לא, אתה מחבר אותם, כי עדיין ההבנה הזאת... אתה חושב את הטכנולוגיה של הצורה, לבוש, אני אבין קצת יותר את ה... עדיין כרגע אנחנו בהבנה שהבנו שכל הצורות, מאחוריהם יש את האין צורה, את ההיעדר צורה, את ההיעדר הגדרה. שאלות צורות, למה אתה מתכוון? הגדרות, צורה, שולחן, צורה, אני זה צורה, אני, אתה, לפני, אחרי, זמן, מקום, זה צורות. זה לא הדבר האמיתי. זה לא מה שנקרא, זה לא הדבר האמיתי. זה גם הדבר האמיתי. לא, זה לא... כן, רגע, לא, זה לא הדבר... תקשיב, אם יש צורה של אני ואתה, אז זה אומר שנגיד שיש צורה של שולחן וכיסא, בסדר? אז זה אומר שהשולחן לא עשוי מכיסא, והכיסא לא עשוי משולחן. הם לא הדבר ש... הוא לא... כאילו, יש משהו לפניהם. יש עוד משהו לפני שניהם. לכן זה נקרא לא הדבר האמיתי, כאילו, לא המהות של הכל. אם יש לך לפני ואחרי, אז זה אומר ששניהם עשויים ממשהו אחר. אם יש לך מלא רגעים של זמן, אז זה אומר שהרגעים של הזמן עשויים משהו אחר. הבנת את העניין? עכשיו, כרגע... אבל עדיין, איך הלא מוגדר, הכלום נקרא לו, איך ממנו נהיה יש? הנה זה, עכשיו הבנת את מה, לא, אבל זה לא שאלת השאלות. יש פה שאלה עוד יותר קשה. אוקיי, כן. עכשיו, קודם כל נפל לך הסימון להבין בכלל מה אנחנו מנסים להסביר. רק עכשיו הבנת רק מה אנחנו מנסים להסביר בכלל. תבין, עכשיו רק הבנת מה אנחנו מנסים להגיד. בסדר, בסדר, זה גם התקדמות. אבל אני אגלה לך סוד, גם זה לא השאלה. איך, הנה יש, נוצר, עובדה, נוצר. יש שאלה יותר חמורה מזה. כאילו, למה אתה לא מבין? עכשיו אנחנו חוזרים מה שהסברתי לך, עכשיו אתה צריך לשאול, אבל למה אני לא מבין איך זה נוצר? למה לא? הנה נוצר, מה הבעיה? כי זה סותר לך במהות, כי זה סותר לך את המהות של היש והאין. אבל אני רוצה להגיד לך, כי בעצם אתה אומר שמהאין נוצר משהו, אז אמרת שהוא גם ישנו. אבל הוא איננו, אז איך נוצר ממנו משהו? לא נוצר ממנו כלום. אני לא רוצה לך לחדד עוד נקודה. נניח שאנחנו מדברים על מהכלום. קודם כל, תשים לב שזה משמח. כן, מה שמעת לא נוצר יש עכשיו? נכון. אפשר להגיד שמהיש... לא נוצר. זה עצמו עכשיו אין. לא נוצר ממנו, לא? אתה אומר, זה קודם היה כלום ועכשיו זה יש. לא, עכשיו זה כלום. לא, כן. עוד יותר גרוע. רגע, רגע, רגע. אתה לא אמרת שמהכלום נוצר. כן, אבל זה לא באמת נוצר. כיוון שכרגע זה כלום. שנייה, לפני כן, כרגע זה כלום. הכל כלום. לא בסיסמה. כרגע אמרנו, תוריד את כל הצורות, בסוף תישאר עם כלום, אבל זה כרגע קיים. זה לא נוצר של שום. זה כרגע ככה. נכון. זה שאלה הרבה יותר חמורה. עכשיו, אני עדיין אחדד לכם, שכרגע עדיין הוא בראש מצליח לעשות הפרדה בין הצורה לבין המהות שלה. להגיד, תקשיב, זה החיצוני, זה הפנימי. זה הלפני, זה האחרי. אבל אם הוא עוד יתעמק, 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 הוא גם לא צליח להבדיל, כי הוא יראה את הצורה, את המהות ממלאת את הצורה. ואין שום דבר שקיים בלי המהות. אז זה אומר שהמהות והצורה הם אחד ממש. כי שום דבר לא יכול להיות בלי מהות, אז גם לא באמת יכול להיות שום דבר שהוא לא מהות. ואז אתה מבין שזה היש ואין הם אחד. אתה קודם כל מבין שהמהות היא אין, ואחר כך אתה מבין ששום דבר לא יכול להיות בלי מהות, ובגלל ששום דבר לא יכול להיות בלי מהות, אז גם לא באמת יכול להיות צורה שנפרדת מהמהות, אז הוא אומר שזה גם ממש ישנו וגם ממש איננו. אפשר להסביר את הדבר הזה? ההפך של ההגדרה. כל אחד לפי מה שהוא מבין בעיקרון. כפו מדה משאר הבליבי, כל אחד לפי ההתנוצצות שלו. תוריד את ההגדרות, כאילו גם אלה תנאו להסתכל על מהות הדבר, על שורש הדבר, כאילו זה הבנה. מה הדבר שלפני, אתה מבין? עכשיו אתה, הבנת?
הבנת. אני כבר מתחיל למיטה שלי להתחפל. בסדר, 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 אוקיי, אוקיי. עכשיו, שנייה, עכשיו, עכשיו אתה לגבי, תן לי את שתי ההגדרות, רגע, שנייה. תן לי את שתי ההגדרות המנוגדות, ששאלת אם אני זה או זה. בצורה פשוטה, מוניזם מניח קיום של טוב בלבד. אוקיי. והכוחות הנגדיים, עשית רח, חוטבר, זה היעדר רע טוב. אוקיי. לעומת הדואליזם שמניח קיומו של רע. זאת אומרת, קיום ישות עצמאית המנוגדת לטוב. דוגמה, התפיסה הנוצרית של... אז אתה שואל אותי, לא אכפת לי שמות, אז אתה כאילו... אבל תסביר עוד פעם, תפיסה אחת אומרת שיש רק טוב?